כפי שפורסם, אני ממשיך לקיים פגישות עבודה עם ראש הממשלה בנושאים שונים, הרגישים ביותר שעומדים על סדר יומה של ממשלת ישראל, ובוודאי שההחלטות שאותן אני מקבל בתחום הייעוץ המשפטי והגשת עמדות משפטיות לבית המשפט מנותקת לחלוטין מניהול המשפט הפלילי בתיקי אלפים. גם בהקשר זה נשמעות מעת לעת טענות קונספירטיביות חסרות ביסוס, לרבות מצד נבחרי ציבור, וחבל שכך. הדוגמה אולי המובהקת ביותר להפרדה המוחלטת שתיארתי, היא העמדה אותה הגשתי לבג"ץ שהתקבלה פה אחד על ידי 11 שופטים לגבי האפשרות הקמת הממשלה לידי ראש הממשלה על אף שהוא נאשם בפלילים. העמדה הזו גם בהחלט לקחה בחשבון את העובדה שהחל מהחודשים הקרובים התנהל כאמור משפטו של ראש הממשלה בבית המשפט המחוזי בירושלים, וזאת בתדירות גבוהה של דיונים, כפי שהתביעה ביקשה. מבחינתי אין בעובדה שלעצמה זו כדי להקים עילת נבצרות כלשהי לראש הממשלה. אני אמרתי זאת, אני התכוונתי לכך, ואני לא מוצא שום סיבה לשנות מהעמדה הזאת.